להשניע את שם מגעילה שרופה. אני רוצה קשם, תסתכלו קשם. נו. וואו, אילי, איזה קסם, אתה פשוט לא דל. נתני, אני מעקב את הכפית. אני עוד מעט אחזור, אני הולכת לדלת, אני אשים כפית. לאן אתה הולכת ליאור? לילדים שלי, אז אני כבר לחזור עלייך. סבבה. אוי, נתני, את סתומה, אני מעקב כפית, את עיוורת או מה? לא רואה. אני גם ככה מסתכלת, אני מכינה עוגה. מה, בטח. תכין לי את העוגה הכי מוצלחת. הפעם העוגה איזו טעימה. בטח. הקצפת, אני עדיין לא טעמתי על הסוף. עד שתכיני את הזה, עד שתכיני את העוגה, איך קוראים לזה, את העוגה עצמה, לא בלי הקצפת, אז כבר תאכלי את כל הקצפת בקצב הזה. אתה לא יודע איזה עוגה אני מכינה. הוא גם לא רוצה לדעת. אני חושבים לאיזה עוגה אני מכינה. עוגת מוח? עוגת מוח! אוקיי, לעשות, תסתכל על זה. טוב, יאללה, אני אחזור לכם, ביי. אילי והכפית. והמיקרופון. לך, נשארים פה. נטלי וארון. נטלי וארון. הפגנה בבית ספר. נטלי במודת שחלה. די! מחר עושים הפגנה בבית ספר. תראו, אתם יודעים שיש לנו אפות מקוריות, לא כמו שלך מאלי אקספרס. סתם דבר! בא מהציג איירפוד! את ואהרון מאלי אקספרס. נטלי קנתה אהרון מאלי אקספרס בשביל לצאת מול כולם. בסדר! לפחות לי יש אהרון שעלה 700 שקל! 700? כן, נראה לי. הארון שלי עלה כפול 3 ממך. נראה לי, לך יש חרא של ארון, יש ארון עם מראה, ולי יש ארון עם מראה. יש לי ארון שהייתה בו טונה, היה צריך להיות לי 2 מראות! יש לי ארון ובפנים טונה. וואו! למה יש לך... יש לי ארון ובפנים פרה. מה, כדי שאתה תוכל להכין שם סטייקים? יש לי ארון ובתוכו דינוזאור. אין דינוזאורים בתקופתנו. יש. אבל את לא יודעת על איזה הוא דיבר. אוי! יש לי ילדים בארון. אחים, יש ילדים בארון? לא, אבל יש ילדים. לי יש ילדה. לך יש ילדה? לא. וואו, ילד, זהו, צילמתי את הקליפ.